אני רציתי קצת לספר לכם דווקא על עצמי, ואחר כך לדבר על שיטת העבודה שלי וצורת העבודה שלי. אז קודם כל, אני מלמדת 42 שנה, זה נראה מוזר, לא התחלתי שהייתי תינוקת, ואני בוגרת האקדמיה למוזיקה ברמת אביב, זאת אומרת באוניברסיטה, ההכשרה שלי היא קלאסית בכלל, ובזמן שלמדתי באקדמיה עבדתי בכל ישראל, זאת אומרת היו שני אזורים שיכולתי לבחור את ההתפתחות שלי. בסופו של דבר מצאתי את עצמי מלמדת פיתוח קול באוניברסיטה, ומהמקום הזה, מהעבודה עם שחקנים למעשה, התחילו השאלות שנבעו מהפער בין הטכניקה הקלאסית לבין הטכניקה של זמרים, שחקנים שבאים מהמקום של דיבור. זאת אומרת, אי אפשר שהשחקן ידבר ופתאום ישיר באיזה מקום אחר לגמרי מבחינת המיקום שלו בקול. והתחלתי לחפש תשובות לשאלה הזאת, לא היה לי שום מושג איך עושים פיתוח קול ולא קלאסי. לא מצאתי, באותו זמן, אנחנו מדברים באמת לפני 42 שנה, שעוד בכלל הפיתוח קול לא היה אפילו בעולם, לא פנה לאנשים, מה יהיה עם הפרופים, לא פנה לאנשים, אתם שומעים אותי? זה בסדר? יופי. לא פנה לאנשים ששרים פופ ורוק אנד רול, בוודאי שלא, היה רק טכניקה קלאסית. עכשיו אני אמרתי, השפה העברית היא תוליך אותי למקום שאני אחפש את התשובות לטכניקה הקולית. ובאמת הגעתי למסקנה שהשפה שלנו נמצאת באזור מסוים בגרון, ואם לא נתחיל מהאזור הזה, אף פעם אני לא אמצא את החיבור בין ההפקה הקולית לבין המיקום של השירה שהיא לא קלאסית. אני זוכרת שבזמנו יאיר רוזנבלום פגש אותי ואמר לי, אני לא מסכים שבלהקות צבאיות ילמדו פיתוח קול, הם לומדים פיתוח קול, אחרי זה הם שרים כל כך מנותק, כל כך לא, אומנם יפה, אבל כל כך לא מעניין, שאני לא, השיחות האלה גרמו לי לחשוב לאן אני, איפה אני מחפשת את התשובות. ואז מה שהכי משך אותי זה היה השירה של המואזין, כמה שזה נראה מוזר. הקשבתי לשירה של המואזין ואמרתי, יש פה משהו מאוד נכון שהוא יכול לשיר כל כך הרבה זמן, הוא לא שר קלאסי, הוא לא מתפלל קלאסי, ובכל זאת הוא לא מתעייף. זאת אומרת, הגרון שלו בשבילי היה, אם לשיר לא צלילי ראש או לא צלילי קלאסיים, זה אומר ללחוץ על הגרון ולאבד את הקול. זה היה מה שהמורה שלי בזמנו אמרה. ואמרתי, אולי אני אשאב מהמקום הזה את הרעיונות הטכניים, וכאילו מהדבר הזה, ואז פתאום גיליתי שבעצם גם החזנות שלנו נמצאת במקום הזה. אמנם זה של גברים, לא של נשים, אני במשך אולי 15 שנה בכלל לא לימדתי גברים, אלא רק נשים, כי אמרתי, עד שאני לא עוברת את החוויה בגרון שלי, של הטכניקה, אני לא יכולה ללמד אנשים אחרים. ויש לך זמן כבר, הטכניקה כל כך הייתה מובנית כבר וכל כך מובנת לי, שכבר אמרתי, אני יכולה גם ללמד זמרים או תלמידים. זה פחות או יותר הרקע של העבודה שלי במשך כל כך הרבה שנים, שזה עבודה שהיא גם מחקרית וגם עם הרבה התנסות והכשרה של אומנים מהדרגה הראשונה, זאת אומרת אומנים שבטופ אני מלווה אותם במשך שנים, וגם אנשים, זמרים שהיום הם בטופ, אבל אני מכירה אותם מתחילת הדרך, וכשאתם רואים אותם בשיאים שלהם, אני מכירה אותם מהתחלה לגמרי, ותאמינו לי שזה לוקח שנים עד שמישהו שומע עליהם. זה לא, ואנחנו לא מדברים על תופעת כוכב נולד שאנשים נחשפו בבת אחד. זה אנשים שבנו את עצמם לאט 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 והגיעו באמת להישגים מאוד גבוהים. במקביל, אני רואה בעצמי איזשהו יעד להכשיר מורים במקביל להכשרת אומנים מבצעים. וזה מין ייעוד שלי, כי בדרך כלל לא תמיד מורה רואה לייעוד להכשיר מורים. אני חושבת שמורים טובים זה דבר מאוד מאוד חשוב, ואני מאוד שמחה להעביר את הידע שלי, וגם פה אפילו יש מורים שהם תלמידים שלי, וגם רוב האנשים שאתם רואים פה הם במקביל גם מלמדים, למרות שהם אנשים צעירים. כמובן שבפיקוח מאוד ארוך, מתמשך במשך שנים, אני לא נותנת רשות לתלמידים שלי ללמד אחרי שבוע שהם לומדים אצלי, מה שאני פוגשת לצערי בסגנון הזה שאנשים לוקחים שניים שלושה שיעורים מתחילים ללמד. אני חושב שזה מאוד מאוד לא אחראי לעשות דבר כזה ולהסכים שיעשו דברים כאלה.
וזהו, עכשיו, אני יכולתי להרצות על שיטת העבודה שלי, הרצאה שלמה, וזה בטח היה, אני מתארת לעצמי שזה היה מעניין אתכם, אבל לא הייתי, יכול להיות שלא הייתי לגמרי מבינים. זו פעם ראשונה שאני החלטתי דווקא לא לדבר, אלא להכניס אתכם כאילו למעבדה של העבודה שלי, עם, כל פעם עם תלמיד אחר, וכל פעם לעבוד על נושא, אחד מהנושאים שאני עובדת בסגנון העבודה שלי. פשוט תוך כדי התרגילים אני אסביר לכם, כאילו שאתם בעצם מורים, לא תלמידים לשירה, אלא כאילו אתם מורים ואני מסבירה לכם מה אני עושה. אני חושבת שזה יהיה הרבה יותר מובן, ואם יהיו שאלות כמובן אתם מוזמנים, אולי נוכל לנסות ככה, גם אתם, להשתתף באיזה ניסוי או משהו ווקלי, שתרגישו את הדברים שאני מדברת אליהם. זה נראה לכם? כן? אוקיי. אז אני, אז ככה, אני אתחיל אולי ממתנדב ראשון. זה מדובר בתרגילי נשימה. הנושא הראשון שאני מדברת זה תרגילי נשימה. התרגילי הנשימה הם מאוד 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 חשובים. הם לא בניגוד לתרגילים נגיד התעמלות או משהו כזה, שהרבה פעמים תרגילי הנשימה הם להרפייה, אף על פי שהיום הפילאטיס כבר לקח את תרגילי הנשימה לטעינה, אבל זה דבר חדש באופן יחסי, כי הפילאטיס, אני מכירה אותו 20 שנה, אני לומדת 42 שנה, אז התרגילים האלה נוצרו עוד לפני הפילאטיס. זאת אומרת, הכוונה שהתרגילי נשימה הם טוענים, הם לא למנוחה, אלא מלמדים את הגוף איך להתגייס בשביל להפיק צליל. עכשיו, המחשבה הטכנית היא שכשאתם הולכים לבצע שיר, אתם לא אמורים לפקח על המערכות האלה. המערכות האלה אמורות להיות, לתמוך בכם ולעבוד בשבילכם. אני חושבת שאם אתם עסוקים לחשוב, עכשיו אני לוחץ על הבטן, עכשיו אני לא לוחץ על הבטן, עכשיו אני לוקח אוויר, זה לא טוב. בזמן שאתם מבצעים שיר, אתם צריכים להיות בתוך השיר, בתוך הטקסט, בתוך המוזיקה. הדברים האלה צריכים להיות כבר מובן מלב, לכן כל כך חשוב להבין מה אתם עושים בתרגול ולתרגל את זה, כדי שהגוף יעבוד בשבילכם כשאתם צריכים אותו. אז תרגילי הנשימה מתחלקים לתרגילי נשימה יזומים, שאנחנו בעצם לוקחים אוויר בצורה שיזומה, אין אותה בשירה. בשירה הנשימה היא ספונטנית, זאת אומרת, הוצאנו אוויר, נכנס אוויר חדש. עכשיו, למה טוב התרגילים האלה של היזומים? הם מלמדים לאט לאט את מערכות השרירים להיפתח כמה שיותר. זה מין סטרץ' כזה, שאחרי זה, זה פשוט אמור לעבוד בשבילכם. אז מי מוכן לדגמן לי תרגילי נשימה? אוי, בבקשה, הנה עודד. נזיז את זה כדי שהוא יראה מה, שהם יראו מה אתם עושים. עכשיו, אתם מכירים, אתם אולי גם מכירים חלק מהתרגילים. התרגיל הראשון הוא תרגיל שבעצם לוקחים אותו כשאתם כפופים, ולחץ האוויר נכנס לגב, פותח את הגב. בגלל שאתם כפופים זה לא בעיה. בוא תתכופף. עכשיו, הוא לוקח את האוויר לאזור הגב בשריקה הפוכה, והוא נושף את האוויר בסמך, לאט לאט, והוא מקשיב לסמך. עכשיו, למה סמך? הסמך זה לחץ אוויר שהוא מאוד מאוד דומה ללחץ אוויר שנוצר על המיתרים בזמן שאנחנו שרים. לא שין, לא פי, סמך. עכשיו, מחזיק את האוויר כמה שיכול בגב, כמה שיכול, והתרגיל הבא שהוא יעשה, הוא ייקח את האוויר ויעלה לאט לאט למעלה, בשריקה הפוכה. כאן נכנס האוויר כבר מסביב. כן? ויורד בסמך. עכשיו, החלוקה של האוויר בסמך הוא צריך לחלק את האוויר לאט לאט, תוך כדי זה שהלחץ האוויר הוא אותו דבר, הוא לא נעשה יותר חלש בגלל שאין לו אוויר, הוא לוקח אחריות. עכשיו, האידיאלי הוא פשוט להגיע למטה בדיוק בסוף האוויר, והנשימה השלישית, שריקה הפוכה, הוא עולה למעלה, הוא בעצם פתח את הגב, פותח את הקדימה, פותח ידיים לצדדים ולמעלה, ואז השרירים הבין-צליליים נפתחים, ונושף את האוויר שוב פעם בסמך, שוב פעם מתכנן את האוויר ככה שלחץ האוויר יהיה שווה, ושהוא יגיע לנקודת מוצא באפס. אוקיי. אתה יכול לעשות טיפונת פיסוק, עודד. כן. עכשיו, לוקח את האוויר בשריקה הפוכה, מקוטעת. כאילו דוחס אוויר לגב, דוחס את שרירים של הגב, הוא לא עולה למעלה, נושף את האוויר בסמך,
מנסה להחזיק את השרירים פתוחים. אנחנו באופן טבעי, אנחנו מוצאים, כשהאוויר יוצא, אנחנו סוגרים את השרירים. עכשיו פה, הלחיצה של השרירים החוצה נותנת לנו תמיכה בעתיד אחרי זה כשאנחנו שרים. שוב פה מקוטעים, ועכשיו יהיה משהו אחר. הוא ינשוף את האוויר בשין, שזה לחץ אוויר אחר, זה לא סמך, זה שין, זה עד למעלה, עד למעלה, רגליים מתקרבות, אני אסביר לכם מה התרגיל, שחרר ולפתוח. עכשיו, השין הוא, זה לחץ אוויר שמתאים לפורטה, לשירה חזקה, למאמץ, לגבוה, יש, מרגישים בפירוש לחץ אחר על, על הגרון ועל המיתרים, והוא מיועד לזה. עכשיו, התרגיל, השין הוא מגייס שרירים אחרים, הוא מגייס את שרירי תמיכה הנמוכים, את בעצם את השרירים שאנחנו מתאפקים בהם. לכן גם אני מבקשת ממנו לסגור את הרגליים, כי כשבן אדם מתאפק הוא עושה את זה, הוא לא עומד ככה. בואו רגע תזדקפו, זקפו, זקפו, זקפו. לא, לא, תעמדו, תשבו, שבו, שבו, שבו. תשבו, שבו וזקופים. קחו את האוויר שריקה הפוכה, ותנשפו אותו, אותה בשין, בשין, תגבירו. קרשנדו, גדול, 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 חזק, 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 עוד עד הסוף ושחרר. עכשיו, מה קורה? ברגע שאנחנו חושבים על, אנחנו באמת מגייסים, אבל הרוב, אנחנו עושים גם את הפעולה הזאת על הכתפיים, וזה לא נכון, כיוון שזה בעצם עוזר לנו לתמוך. עכשיו אני רוצה שנעשה זה עוד פעם, ואת השין אנחנו נעשה תוך כדי הרמת כתפיים. בואו, קחו אוויר. ותנשפו את האוויר בשין תוך כדי הרמת כתפיים. נראה אתכם עכשיו, שין, עכשיו קרשנדו. חזק, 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 חזק. עכשיו אתם מרגישים באמת את השרירים שתומכים. זה קשה, אה? כי אנחנו רגילים להתקצר. קודם כל, תודה רבה. רגע, רגע, לא גמרנו, סליחה. עכשיו, התרגיל הבא הוא תרגיל שהמטרה שלו לחזק את התחושה של הקצב ושל השרפת. עכשיו, יש כל כך הרבה דיבורים על תמיכה, על שרפת. אני לא רוצה להיכנס לכל מיני דברים. השרפת נמצאת בפירוש פה. על זה אי אפשר להתווכח. היא לא פה. היא נמצאת, היא חוצצת בין מערכת העיכול למערכת הנשימה. והתפקיד שלה, לרדת שנכנס אוויר ולתמוך לאט לאט את האוויר שהוא יוצא החוצה. אז כל, לא משנה מה המורים אומרים, אם זה עושה את זה, זה בסדר. עכשיו, אנחנו נעשה ביחד, ניקח את השיר, תשבו זקוף, את השיר יונתן הקטן, ונעשה אותה בשין מקוטע, מקוטע. בואו. נכון, להרגיש איך שהשרפת סופרת את הצלילים. הלאה. נכון. הרגשתם את מה שקפץ זו השרפת, זה לא הלב. עכשיו, מה קורה פה? פה נכנסת כבר נשימה ספונטנית בעצם, אנחנו לא לוקחים אוויר, נכון? אנחנו עשינו את הקצב, נכנס אוויר, קצב, נכנס אוויר, נכון? אז הנשימה הספונטנית זו נשימה שאנחנו בעצם שרים איתה. אין לנו נשימה יזומה שאנחנו לוקחים ומחכים. כן, זהו, תודה בינתיים. כן, יותר טוב. לא פתוח אבל. לא? לא? אוקיי. יותר טוב. אז ראיתם את התרגילים, ועושה את זה מצוין. עכשיו, מהמקום הזה בעצם אני עוברת, אני ממשיכה. אני בעצם מכינה את הכלי לתרגילים. תרגילי נשימה, הקבוצה השנייה זה מסייעים. זאת אומרת, כל מה שקשור לפה, ללסתות, ללשון, כל הדברים שנמצאים בפנים, שאנחנו משתמשים כשאנחנו שרים בהגדלה, במשך היום שאנחנו מדברים לא כל כך, אבל בשירה או במשחק או בהרצאות, המקום הזה מגדיל. אז מי מוכן? לעשות פרצופים, בואי, בואי. כן, עכשיו ככה, זאת נועה, והיא תדגים לכם קודם כל לעיסה עם פה סגור. בבקשה. עכשיו, למעשה פה יש את כל המגוון התנועות, יש לנו או, או, אי, או, או, אי, אתם יכולים לנסות לעשות את זה, או, או, אי, או, או, אי, או, או, אי, פה פתוח עכשיו, עם פה פתוח, מצליחים? אתם יכולים גם לנסות. או, או, אי, או, או, אי, או, או, אי, נכון, עכשיו,
אפשר לעשות את זה מאוד גדול, תעשי את זה מאוד גדול, ממש גדול, זה גם טוב לקוסמטיקה, אם אתם רוצים להישאר צעירים, מתחזק את הפנים מצוין, כן? יופי. והתרגיל הבא הוא ליסה עם פה סגור, עם הלשון, עוברים על השיניים עם פה סגור. עכשיו, למה זה טוב? הלשון היא מחוברת מאוד מאוד קרוב למיתרי הקול, והפעילות שלה מאוד חשובה, היא גם מפעילה את בלוטת הרוק, ובולים את הרוק. אוקיי, הגענו עד פה, אנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו מכינים את, את האזור התעודה הנמוך, אזור התעודה הנמוך, בית החזה. עכשיו, התפיחות על בית החזה, יש להם תפקיד, כמה תפקידים. אחד, לחמם את האזור הזה. יש פה תיבת תעודה גדולה, למרות שזה לא מגבר. אנחנו צריכים לדעת, אני תכף אכנס לזה, שההגברה שלנו נשענת על תיבות תעודה ועל מגבר אחד. אז זאת תיבת תעודה, שהיא גם, אגב, מהדהדת גם כשאנחנו שרים צלילים גבוהים. זה לא מתנתק. עכשיו, זה אחד. דבר שני, אם יש קצת לך שהצטברה, זה גם כן נותן, כמו שאמא תופחת על הגב של הילד, תינוק, זה אותו דבר. מנקה את הלכה בכלי הנשמה הגבוהים. והדבר השלישי, יש כאן הרבה מאוד בלוטות אדרנלין, אז במקום לקחת תמריצים, אז פשוט הדבר הזה, עכשיו, הקופים למשל, כשהם יוצאים לקרב, הם דופקים על החזה בשביל להמריץ את בלוטות האדרנלין. אז אם אתם סתם, אין לכם מצב רוח ואין לכם חשק, לא יודעת לי, אז תדפקו שם, תראו שפתאום הכל מתעורר, לא שייך לפיתוח קול. אז בואי נועה, תדפחי רגע, כן, תדפחי על החזה, אתם יכולים גם לדפוח ולהקשיב, פשוט להקשיב. עכשיו, פותחים את הפה ב-A, פותחים את הפה ב-O, בלי צליל, פשוט A ו-O, ו-A ו-O, ו-A ו-O, ולאט לאט מעמיקים את זה לאזור הפיהוק. זאת אומרת, מתחילים להרגיש את הגרון מבפנים מאוד גבוה. אני קוראת למקום הזה גשר, מין כיפה כזאת של הפיהוק שעולה למעלה, מרגישים A ו-O ו-A, ותגידו רגע, O, A, כן, זה המקום הזה, אוקיי? תודה, נועה. אין, כי היא כל כך יפה, זה לא חוכמה, היא יכולה לעשות כל הפרצופים. עכשיו, מהמקום הזה באמת אני עוברת לפסנתר, ואני ממשיכה להסביר לכם. טוב, נעשה את זה ככה. עכשיו זה... זה פתוח? כן. כן. שומעים אותי? כן, יופי. נעמה, בואי גם דקה, שאני גם אראה אותך וגם אראה אותך. רואים את נעמה? טוב. אנחנו, השלב הראשון, אנחנו מתחילים עם לחמם את הצלילים של בית החזה עם קול, ואחרי זה אנחנו בעצם מתחילים להיכנס לאזורי התעודה שאנחנו רוצים לחמם אותם. אז קודם כל פשוט תרגילי חימום, אותו דבר מה שזה, עם צליל, אתם יכולים לעשות את זה גם עם נעמה. לבנים, אתם על אור, בנות אתם עלה. אור. בנים, רגע, בנים, אם אתם רוצים לעשות, אז אור, כן, אור, ו... עכשיו, אני לא אומרת את המילה לקחת אוויר, אני אגיד לכם למה. כי אם אני אומרת את המילה לקחת אוויר, אז הפעולה היא כזאת. אני אומרת את המילה לשחרר. תשימו לב שאתם שומעים את המילה, במקום, כשאני אומרת לשחרר, זה במקום להגיד תנשמו. בסדר? אז עוד פעם, או. שחרר. שחרר. אוקיי, אז קצת פגשנו את האזור הזה, שאחרי זה הוא עוד, הוא ייכנס לתוך הצבעים של הקול שלנו, אבל בינתיים אנחנו נוטשים אותו לגמרי, ואנחנו בעצם פונים למקום שהוא הכי חשוב לי בשלב הראשון של עבודה עם תלמידים, להבין שהצליל בעצם צריך להתמקד באזור האף, כי הוא המגבר שלנו. זה, כמה שזה נראה מוזר, זו תיבת התעודה הכי גדולה שיש לנו בגוף.
נכון, אנחנו חושבים על הראש, אבל לא, זה הכל מלא במוח. מה שקורה, האזור הזה מחלל הפה וחלל האף, זה האזורים הכי גדולים של התהודה. עכשיו, זה גם המגבר שלנו, זה גם לא מקרה שהאף שלנו מחוץ, מחוץ לפנים שלנו. זה כמו מוניטור כזה. לא סתם, מי שבנה אותנו ידע מה שהוא עושה, אבל בדבר אחד הוא טעה, בגלל שהוא שם לנו את האוזניים שטוחות. כי אם האוזניים שלנו היו מקופפות, ככה, כלפי האף, אז גם יכולנו לשמוע נורא בקלות את האף שלנו, והיינו יודעים אם שומעים אותנו או לא, ולא היינו צריכים ללחוץ. אז העניין של להקשיב לאף, זה לא אומר שצריך לשיר מאונפף. מאונפף, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אז מה, אני צריך לשיר מהאף? קודם כל לא שרים מהאף, שרים מהגרון. שם נמצאים המיתרים, אבל המגבר הוא באף. וכשאנחנו מדברים על אינפוף, אנחנו מדברים על אף סתום, שהוא ככה, כזה. כשהאף פתוח, אז הוא לא מאנפף, הוא פשוט הופך להיות מגבר. עכשיו, אני רוצה שתקשיבו, תקשיבו לנעמה, בכוונה, לכמה צורות. בואי, נעמה, תעשי רגיל. עכשיו, שמעתם את האף שלה? כן. עכשיו, קחי את זה אחורה, בלי אף. לא, אחורה. אתם מבינים מה שאני מתכוונת? שזה לא נכון, כיוון שזה, הזמר אולי שומע את עצמו, חושב שהוא שומע את עצמו, אבל בחוץ אין אוטפוט, לא שומעים שום דבר, לכן המגבר צריך ללכת קדימה. התחושה תמיד תהיה בגרון, אנשים אומרים לי, אבל אני מרגיש את הגרון. זה נכון, צריך להרגיש את הגרון, הצליל צריך להיות לא בגרון, הוא צריך ללכת קדימה. עכשיו, אם אני לוקחת את הקדמיות הזאת, ואני מחברת את זה, כיוון שאנחנו, אני רוצה שתשמעו את כל הדרך. היא מחברת את ה... היא יורדת במם, בכוונה שתשמעו את הצליל ליד האף, ומתחברת לאי, שזו תנועה מאוד מאוד קדמית, כן? יש לנו שתי תנועות קדמיות, שלוש למעשה, אי, ושתי תנועות אחוריות, או ואו. עכשיו, אנחנו בגדול, ברחוק, אחרי שכבר רוכשים את הטכניקה הקדמית, מתחילים לחפש את הערבוב הזה, את הפיצוי לאו ולאו, לתת להם את ההיי מיד, ולאי, ואל, לתת את הגוונים היותר חמים, היותר עמוקים. אני קוראת לזה בורדו וכסף מבחינת צבעים. אבל בינתיים, תרדי במם ומי ו... בכוונה מגדירה לכם את זה מאוד מאוד ספציפי, כרגע לכם זה רק לאף. בואי. עכשיו, זה קודם כל המקום הזה שהיא שרה בו, הוא מקום מאוד מוגן, הגרון פשוט לא מרגיש כלום, יש תחושה שלא עושים כלום. נכון שהצבע הוא כרגע מוגבל, אבל היא בכוונה מראה לכם את המקום קודם הקדמי. לפני שאני מלמדת את המקום הזה, אני לא ממשיכה הלאה, כי הדבר הראשון בטכניקה שאני רוצה זה לדעת שהגרון מוגן, שהוא לא ינזק מהפיתוח קול. כי הפיתוח קול ברוק'נ'רול או בפופ הוא פיתוח קול שהוא בעצם בגדול, אנחנו יודעים, הנה אני שמעתי כאן אותך שאתה שר דיסטורשן וזה בסדר גמור, צריך לדעת לעשות את הדברים האלה, לא להגיד זה לא נכון, לפענח איך לעשות את זה, כי זה הרוק'נ'רול מבקש את זה, את המקומות האלה. אז עכשיו אנחנו, עכשיו היא תשאיר מי, רק מי. שחררי. בואו תתפסו את האף שלכם בצורה כזאת של עטב כביסה. האצבעות נמצאות בתוך התעלה הזאת של בין החיריים והאף. לא רוצים, רק נוגעים. ובואו נשאיר את זה, את המי הזה. לא לסתום את האף, לא ללחוץ עליו. את לוחצת על האף, לא ללחוץ עליו, כן. נכון. שמעתם את הסאונד הזה? זה סאונד כזה של מואזין, סאונד מוסלמי כזה. וממנו בעצם לאט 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 הדברים מתפתחים ומתחילים להתחבר, כן? עכשיו,
בואי תעשי את מי... תעשו אתם גם. עכשיו, מה שאתם אמורים להרגיש זה לשמוע את הסאונד פה ולהרגיש בגרון כאילו, כמו פסנתר שאני מנגנת כאן. כשאני מנגנת פה, אין פה כלום איפה שהקלידים, הסאונד הוא שם. זה אותו דבר. זאת אומרת, הייתי רוצה שתעברו איזו חוויה שאתם מרגישים שמשהו מנגן לכם בגרון ואת הסאונד אתם שומעים באף. בואו. מישהו הצליח להרגיש את הדבר המוזר הזה? כן? יופי. עכשיו, אנחנו ממשיכים הלאה כדי כל התרגילים, כמובן שזה הולך על כל הפסנתר, אבל כרגע, כדי לעבור את החוויה של להיות מסוגלים לשמוע את האף, אוקיי? עכשיו, התרגיל הבא, אנחנו מנסים לשמוע את האף במצב שעכשיו, שחלל הפה הוא כן נותן תעודה, אבל אנחנו מקשיבים רק לאף. פה סגור, חלל פה פתוח, אצבע על הסנטר, כן? עכשיו, מה התרגיל הזה? התרגיל הזה בעצם פותח, משתף את תיבת התעודה של חלל הפה, אבל אתם לא אמורים להקשיב לזה. תקשיבו לנעמה. קחי עוד אחד למעלה. נכון, זה כבר יותר קשה לשמוע את האף, כי התעודה של חלל הפה כבר פעילה. בואו שימו אתם. הצלחתם לשמוע את הקדמיות? אוקיי, התרגיל הבא בשביל לשמוע את הקדמיות זה עוד פעם פה, אצבע על הסנטר, והפה פתוח, לשון על ה-ING, לשון נוגעת כאילו איפה שהגימל, כן, בואי, עכשיו, בואי. נכון. מה התרגיל הזה עושה? הלשון הופכת להיות כמו סורדינה בחצוצרה, זאת אומרת, היא חוסמת את הצליל לעבור מחלל הפה ומכריחה אותו לעבור מאחורי הלשון ולפגוע בעצם של האף. בואו נעשו את זה. שמעתם? הרגשתם קצת איך זה עובר? יופי. תודה רבה, נעמה. תקריאי לנועה. אנחנו עוברים הלאה, אחרי שבעצם ביססנו את התחושה של שזה דבר, זה תרגילים, המון תרגילים של לשמוע את האף, בעצם להיות מסוגלים לשמוע את האף, אנחנו בעצם מתחילים לעבוד על מה שקורה מאחורה. הרי מאחורה יש לנו, בתוך הגרון יש לנו שרירים, מערכת שלמה שעובדת וצריכה להיות מאוד מאומנת, כמו רקדן. יש שם שרירים ויש שם מיתרים שהם צריכים להיות מאוד גמישים. אצבע על הסנטר. אני קוראת לזה תרגיל הגשר, זאת אומרת, אנחנו עוברים מטון לטון במרווח ונותנים לגרון לזהות את המקום. בואי. נכון. עכשיו, השלב, הרצון הראשון, קחי את זה אחורה לגמרי. שומעים? זה אחורה. עכשיו, אני רוצה שהיא תעשה את זה, אבל נשמע את הצליל בחוץ, אוקיי? שומעים את ההבדל? נכון. כל הרעיון הוא להגיע למצב שההפקת הקול נמצאת מאחורה, אבל הסאונד נמצא קדימה. שהוא לא נאטם אחורה ואין לו את הברק הזה, כן? בפופ וברוק אנד רול זה נורא חשוב, כי בקלאסי נוצאים את התעודה של הראש במיוחד. בשירה שהיא פופולרית, היא הולכת כאילו מהמקום של הדיבור וקדימה. עכשיו, בואי תעשי את זה באו. שחרר. והדבר הזה גם מאמן את ה... לפעמים אנחנו חושבים על מרווח, ובמוח אנחנו מאוד מדויקים, אבל הגרון
לא נשמע לנו מה שנקרא מזייפים. אני לא אוהבת את המילה מזייפים, אני אומרת את המילה לא מדייקים, היא הרבה יותר מדויקת, כי לזייף זה לשקר, ואנחנו לא, זו מילה לא נכונה. מי שהצמיד אותה לחוסר דיוק ולימד אותנו שמי שלא מדייק, גם שמתי לב שאומרים למישהו אתה מזייף, הוא נורא נפגע, כן? כי זו מילה לא טובה, אבל אם אתה אומר למישהו אתה לא מדייק, אז הוא מחפש את הפתרון. בכלל, בואו לא נשתמש במזייף, כי זאת מילה, מילה שהיא בעצם אומרת שמישהו משקר, ומי שלא מדייק הוא לא משקר בסך הכל, פשוט לא מדייק. אוקיי, עכשיו, נגיד שאני רוצה עוד עדיין לעבוד על הגשר הזה, שעולה ויורד ועולה ויורד לפי ההוראות, המוח נותן את ההוראות, לעלות, לרדת, או בואי, הפוך. אאו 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 זה הכל תרגול של המערכת האחורית מול הסאונד קדימה, כן? כל מיני תרגילים כאלה שמטפלים בזה. אוקיי, בואי נעשה דבר כזה. אאו ואין או בסוף גם. עכשיו, התרגיל בעצם מבקש לא לסגור את הפה מ-א ל-או, אלא להשאיר אותו באותו מפתח, רק את השפתיים להפעיל לכיוון ה-או. עכשיו, הפעולה של השפתיים בציל הגבוה גם משפיעה על התרגיל עצמו, זאת אומרת משפיעה על הגרון. מ-א ל-או גם הגרון בפנים עושה את אותו הפעולה, מרחב ליותר צר. עוד פעם, אה. שניים. בואו תעשו זה כולכם איתנו ו... תחזיקו את הלסת כיוון שאתם, אני כבר ראיתי אתם... ואתם סוגרים באו, שישאר פתוח ו... תנסו לעבור חוויה, כאילו תסתכלו פנימה לתוך הגרון ותראו איך הוא מגיב על המעבר מ-א ל-או. הרגשתם את הפעולה? עכשיו, ככל שזה יהיה יותר גבוה, יהיה יותר קשה לעשות או. זאת אומרת, הכי גבוה הוא מתחיל להיות קשה עם או. אוקיי, טוב, תודה, בינתיים. ועודד? סוף כל סוף נשמע עכשיו קול נמוך. אוקיי. אנחנו בתוך תרגילי הקול, אנחנו גם מאמנים את הקשר בין הקול לסרעפת. אז יש לנו את הסטקאטו, שאתם מכירים אותו שעשיתם ביונתן, ויש גם את הנדנדה, אני קוראת לזה, שזה חצי סטקאטו. בוא עוד תעשה, או, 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 הוא עושה, הוא בעצם הגרון שלו לגמרי משוחרר, לגמרי רפוי, והוא עושה פולסים כאלה בשרפת שמנדנדים אותו. בואו אתם יכולים איתו ביחד. שחרר. צריך לשבת איתי, זקוף. שחרר. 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 למי כבר כואב את הבטן? מרגישים את המקום? וזה עוד כלום, כאילו, הזמר צריך שהמקום הזה יהיה מאומן כמו שרירים של הרקדן. והצורה השנייה של הסטקאטו, אני בדרך כלל אוהבת לערב את הסטקאטו למעבר לצלילי פלצט או צלילי ראש אצל בנות. עכשיו, הסטקאטו, אחד הדברים המעניינים איתו,
הסטקטו זה המקוטע, שגם אצלים נמוכים יש תחושה שזה לא יושב על הגרון בכלל, אבל זה ישנו שם. אז בואו נעשה דבר כזה. סליחה. מה זה, למה נגן? קטן, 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 באו, בואו. שחרר. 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 עכשיו, בנות, למי שמרגיש לעבור לסירוס זה הזמן, בנים, מי שמרגיש לעבור לפלצט זה הזמן. עכשיו זה יהיה ככה, זה ברור שזה שתי אוקטבות, מישהו, תצטרכו, הבנים, בנות, תצטרכו לעשות מעברים. זה גם סטקאטו, בואו. נכון, עכשיו, אני רוצה מעבר מצלילי חזה. למה הדברים האלה כל כך חשובים? כיוון שלמעשה כשאתם שרים, אתם משתמשים באזורים האלה. לפעמים בנים צריכים שהפלצט שלהם יהיה בשביל איזשהו ביטוי, בנות פתאום צריכות מעבר, זאת אומרת, כל החיבורים האלה בין צלילי חזה לצלילי הראש, זה נורא נורא חשוב. אני מגדירה את החיבורים האלה, יש צלילי חזה, יש מה שנקרא צלילי בלטינג, שזה, אני קוראת לזה צלילים של מקום של צעקה, ויש את הצלילי ראש. עכשיו, המעבר מצלילי חזה לצלילי ראש או לפלצטים לא מכניס את הבלטינג, אין את המקום של הצעקה. אבל אם אנחנו רוצים לעבור, ללמד את הכל להיות בעומס של צעקה, שזה בדרך כלל רוק אנד רול, אבל לא בהכרח גם במיוזיקל זה ישנו, אז לא עוברים לצלילי ראש, זאת אומרת, מותחים את צלילי חזה עד כדי כך שבהתחלה זה סוג של צעקה. אני עוד לא אעשה את זה איתך, אני אעשה את זה אולי עם נועב או עם... עכשיו, מה שאני רוצה כן שתראה, צליל אחד הוא צליל חזה, צליל אחד הוא פלצט, אתה מחזיק את זה. נכון, הוא יכול גם לעשות את זה, לא, אל תעבור. שמעתם את ההבדל? עכשיו הוא עובר לפלצט. עכשיו, התרגילים האלה מאוד חשובים, כי המוח צריך להגדיר את הקפיצה הזאת, זאת קפיצה של אוקטבה. אבל ברגע שאנחנו עוברים לפלצט או לצלילי ראש, המוח מאתר את זה כאילו זו קפיצה כפולה. זה כאילו קפיצה של שתי אוקטבות. תעשה את זה עוד פעם אחת ותנסו לשמוע אותו. נכון שזה נשמע כאילו זה? כאילו, זאת אומרת, אני, כאילו. כאילו קופץ שתי אוקטבות, לא אוקטב אחד. תעשה עוד פעם. עכשיו אל תקפוץ, בלי לעבור. נכון שהקפיצה נשמעת אחרת? בואו תנסו, מי שיכול לעשות את המעבר הזה, ותרגישו בגרון את ההבדל בין קפיצה, אנחנו נעשה את זה עכשיו לפלצט או לצלילי ראש, ותרגישו שהגרון כאילו עושה מהלך של כפול. אתם מבינים על מה אני מדברת? עכשיו, הדבר הזה הוא נורא נורא חשוב. כשאנחנו מתחילים לבצע, אני בתוך הניסיון שלי, הזמרים, ברגע שיש להם קפיצות כאלה, הם פתאום ממש לא מדייקים. ולא בגלל שהם לא מוזיקליים, בגלל שהמקום לא מזהה את עצמו. כי מבחינת המוח זה כמו שני מסלולים מקבילים, ואתם צריכים ללמוד לחבר את שתי המסילות אחת על יד השנייה. המוח צריך לעשות את העבודה על זה. טוב, תודה. נעמה? עכשיו אני רוצה קצת שאתם פשוט תשמעו חוויה של בעצם של בלטינג, זאת אומרת שמישהו שלא עובר לצלילי ראש ומגיע לצלילים מאוד מאוד גבוהים מהמקום של צעקה כאילו, אוקיי? יא, בואי. יא. אל תקחי את זה בטווינג כל כך, רגיל. יא. יותר, תני ווליום.
נשמע כשהיא צועקת, היא לא מרגישה כלום בגרון. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך היא עושה חיבור בין צלילי החזה וצלילי הראש מבלי להיכנס לבלטינג, זאת אומרת לעשות מעבר שלם. קחי את זה באי. לראש, תעברי לראש, כן? שימי לב. תתאפס, אל תדאגו. עכשיו היא עוברת מחזה לראש. עכשיו היא... קשה לה לדייק אפילו, ו... פסנתר, אז אני יודעת... עכשיו, מעבר חריף מצלילי ראש לצלילי חזה, טיאננה, הוא כבר יהיה? טיאננה. העליון זה צלילי ראש, התחתון הוא צלילי חזה, עוד פעם. הצלילים, יכולה את הצלילים הגבוהים גם לקחת לא בראש, בכוונה חיבורים מצלילי חזה לצלילי ראש. תודה רבה. נועה? עכשיו, לא, אני, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה בצורה כזו, אני מקווה שזה, שזה תופס אתכם, כי לדבר על זה הרבה פחות... בשביל לשמוע, לראות איך זה עובד, איך זה, הדברים האלה מתיישמים. עכשיו, התרגיל הבא זה בעצם תרגיל של ויברציה. ויברציה זה אחד הדברים המאוד מאוד קשים ללמד למי שאין. אני רוצה פשוט מאוד שתקשיבו לויברציה. אז אוקיי, את יורדת ב-O ו-O אחרון הוא ויברטור. אנשים חושבים שזה דבר שהוא כל אחד טבעי, זה, יש אנשים שזה באמת בא אליהם באופן טבעי, הרבה פעמים הוויברטו הטבעי הוא לא מספיק מקצועי, צריך ללמוד, כמו שכנר לומד לעשות את הוויברטו, זה חלק מהביטוי של הקול שלכם, זאת אומרת כמו שאתם שרים חזק, חלש, עם אוויר, בלי אוויר, קדמי, אחורי, הוויברציה זה חלק מהמרקם של הקול, צריך ללמוד את זה, צריך לדעת לעשות את זה, אבל לא בהכרח ולא על כל צליל. הבחירה צריכה להיות ההחלטה אומנותית בפירוש. לא עכשיו, הרבה פעמים יש רעד, ואנשים חושבים זה הוויברטו, זה לא. הוויברטו הוא לא רעד, זה תנועה של המיתרים שהאוויר מניע אותם.
אז יש, בטח המורים שלכם יעבדו איתכם, יש כמה דרכים ללמד ויברטו, זה עבודה, זה תרגול גדול מבחינת הזמר, אבל הוא מרוויח מזה בסופו של דבר, כי יש לו עוד כלי ביטוי בקול שלו. בואי ניקח את היונה. עכשיו, המרווח הוא אוקטבה כשאנחנו לא עולים לראש, גבוה, ו... תעלה לראש, תשאיר... זה חזה שהוא יגיע לבלטינג. אוקיי, אחד הדברים המאוד מאוד קשים זה מעבר בין אצלי חזה לאצלי ראש באה, באופן הדרגתי, אנחנו ניקח את זה מפה. לזה, לעבור לראש, מערך הזה. בדרך כלל מה שקורה זה עושה, זה נשבר שם במקום הזה, וליצור מצב הומוגני של חיבור בין צלילי חזה לצלילי ראש, זה אחד מה, כאילו, הדברים הטכניים הכי קשים. בואי נעשה את זה. שמעתם מתי היא עברה? לא, נכון? שתי אוקטבות? היא רצה על שתי אוקטבות, ואתם מבחינתכם זה היה כל הזמן אותו הסאונד, נכון? זה אחד מהדברים שבאמת אם מתחילים לאט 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 עם התחושה של להקשיב לאף ולא ללחוץ על הגרון, ללחוץ קדימה אפשר, כי השבר הזה שנוצר, היודל הזה שנוצר, הוא בדרך כלל תוצאה של לחיצה. תודה רבה נועה. עכשיו מה שאני חשבתי, אולי אנחנו טיפונת ככה, אחרי שראיתם את התרגילים, נתרגל את זה ביחד, בסדר? אבל מה שחשוב שתשבו זקופים, זקופים, כן? אוקיי? עכשיו, מה שאני מבקשת, שתיתנו לגרון שלכם להחליט באיזה פוזיציה הוא נמצא, אם זה בראש, אם זה פלצט, איפה שנוח לכם, בסטקטו. בואו, או. אוקיי, עכשיו אני רוצה שכל אחד יבחר לו את התנועה שנוח לו בגרון ועושה את התרגיל. ב. כל אחד מה שנוח לו. הבנים אולי לכם נמוך, אבל שתי אוקטבות, כולם. אי. או. עכשיו כל אחד מה שנוח לו, ו...
את המילה גבוה, עם היי, גבוה, גבוה, ו... אוקיי, עוד פעם. גבוה, או שימו לב, שימו לב, גבוה, ו... לא גבוה, אלא גבוה, ו... עכשיו אני רוצה שאתם נוחתים עליו, תתיישבו בתוך החזה שלכם, מי שיש לו ויברציה, בבקשה, ו... עכשיו, גם בבוא אני רוצה ויברציה וגם בה, ו... בואו תעמדו רגע כולכם, תעמדו. אני רוצה, על הוו ויברציה ועל הה ויברציה, על הגלו, ו... שחרר, ו... שחרר. שחרר. אוקיי. או סטקאטו כולם, ו... אחרון ויברציה. יופי. יפה מאוד, ממש ישמע מצוין. שבו. בואו נגיד רגע משפט מאוד מאוד נדוש. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. בואו נגיד את זה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. עוד פעם. סליחה, אוקיי. בראשית, רק זה. לא ברא אלו, ברא אה. אנחנו, יש לנו שפה שהיא גרונית, צריך להקיש את האלף בגרון. ומהתחלה. הצלחתם להגיד ברא אה? כן? את השמיים ואת הארץ. אז מהתחלה. את השמיים ואת הארץ. עוד פעם אחת. ו... בואו תעמדו. אני רוצה עכשיו, בלי המילים, רק את התנועות. אה, אי, אה, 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 או, אי. בואו נעשו את זה. אה. מה הרגשתם עכשיו שאמרתם, לא אמרתם את האיצורים? יותר ווקליות? בוא נעשה את זה עוד פעם אחת, אני רוצה לשמוע. ו... יפה מאוד. עכשיו אנחנו נעשה את זה עוד פעם, ואני רוצה ויברטו. ו...
אה, לא, לא, סליחה, עם המילים, עם המילים, ו... יש מתנדב שעושה את זה לבד? אתה? בבקשה. יש? עודד? אבל מישהו? תשאיר אתה. אתה שומע אותי? אז תגביר את הקול שלך. אוקיי, תשאיר אתה. נדבר ונגיד, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. עכשיו, אחת הבעיות זה ה' וא', שאנחנו אוכלים את זה בשפה, כשאנחנו מדברים, אנחנו לא אומרים את ה'. עכשיו, ה' היא כל כך חשובה, כי זה בעצם הייצור היחידי שהוא פתוח בצורה כזאת. עכשיו, בגלל זה הוא גם רגש. ה' זה רגש. אתם יודעים שבתנ״ך יש הכי הרבה את האות הזאת, שזה לא מקרה. תעשו רגע, זה רגש. זאת אומרת, לפספס את ההי, עכשיו יש לנו, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אתם יודעים כמה פעמים היים אמרתי פה? בואו ננסה להגיד את זה. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אוקיי, אז אנחנו הולכים לשיר את בראשית ברא אלוהים, ואת הארץ הייתה מדברים. אוקיי, שלוש, ארבע. יפה מאוד, אתם יכולים לשבת, הצטיינתם. תודה רבה למדגימים.